בשנת 2001, כחלק מההכנות לחתונה, אתם רואים פה, זה, הייתי גלה קצת יותר שיער על הראש, היינו בפגישה אצל הצלם, אצל גיסו של הצלם יותר נכון בתל אביב, וחלק מהשיחות שדיברנו איתו, הוא התחיל לספר לנו שהוא חלק מהדברים שהוא עושה, המטרה שלו בעצם זה להגיע לחופש כלכלי בגיל 40, הוא היה בן 30 אז, עוד 10 שנים. מה הוא עושה? הוא קונה דירות של חדר בתל אביב, לוקח 90% משכנתה, או כן, הלוואות, משלם 10% דאון פיימנט, ככה כל שנה הוא חוסך עוד כסף, היה לו כבר 5, הוא תכנן להגיע לעוד 10, וככה תוך 10 שנים להגיע לחופש כלכלי. כששמעתי את זה, נדלקתי. אמרתי, זה דבר שונה, וזה מה שאני רוצה לעשות בהמשך בעצמי. אבל השנים עברו, סיימתי ללמוד הנדסת אלקטרוניקה, וכמובן קריירה, ומשפחה, וילדים, והתחתנתי, עשיתי תואר שני גם כן, התחתנתי כבר ראינו בעצם, עשיתי תואר שני, והגיעו ילדים, ואחרי כמה שנים אספנו מספיק כסף, לקחנו משכנתה, וקנינו בית בראשון לציון. זה הבתים שהוא נגר, אתה יכול לראות אחד? התקדמתי בחברות הייטק, עבדתי בסדר גודל של מעל 18 שנה בתור חברות הייטק, ועד שהגענו למצב שיש לי מספיק כסף, אני יכול לקנות לעצמי נכס בראשון. הנה, פה הבית, קומה שנייה למעלה, שלישית יותר נכון. ושיפצנו אותו, הזכרנו אותו, והכל עבד טוב. במהלך הזמן המשכנו במהלך החיים, התקדמתי עוד קצת, עשיתי... רצת, אבל בסדר? עשיתי... הגעתי להיות סמנכ"ל שירות בחברת הייטק, ושלב מסוים, החלטתי שזהו, מספיק, הגיע הזמן, ונזכרתי באותו גיס של הצלם, ואמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות. לפני בערך 4 שנים קיבלתי את ההחלטה הזאת, והחלטתי שמה שאני רוצה לעשות זה למשפחה שלי, את הטוב ביותר, לעזוב את התחום הזה של עובדים בומר בוקר ללילה ולא רואים את הילדים, וללכת לעשות את מה שאני באמת רוצה, עם זמן יותר לעצמי וזמן...